Rabbi Yaakov Spitzer was director of the Sans Kloisenberg institutions in Israel before becoming the chief gabai of the Imre Shefer community in Jerusalem. In the early 1980s, he had an audience with the Rebbe. סוג הבא של שנים, וברוך השם עכשיו היא כבר בקומה 19, ואחורה בגיל שידוכים, והנה גילו לה שיש לה גידול בבלוטה העליונה, הדריז, זה נקרא דריזם, שזה בלוט הגידול, הגידול, והרופא אומר שיש לה רק חודש. הרי הוא, הוא מבוס. כי הוא ביטל את זה ברגע. אבל אני לא נתתי, ואמרתי לרבי ‫ואמרתי לרבש, אה, ארז הכיימס זוכתה. ‫פורצוריק, אתה תיסע חזרה הביתה, ותלך לפרופסור דוסט בהדסה. פרופסור דוסט היה ראש המחלקת המנתחים, ותגיד לו שאני שלחתי אותך. ושהקדוש ברוך הוא ייתן לה שנים טובות ותראו ממנה נחת ועוד יהיה לה בונים ובני בונים. יצאתי, הרגשתי שמשהו ירד מהלב, חזרתי לארץ. הלכתי עם אחי להדסה. לא היה לי שום דבר, לא פתק ולא שום דבר. הרב לא נתן לי איזה מכתב, משהו, שום דבר. אני שאלתי שם במודיעין, איפה החדר של פרופסור דורס? אמרו לי, קומה שלישית קומה רביעית, לא זוכר בדיוק איזה קומה. שם החדר, תשאל שם. עליתי איתו, דפק בדלת, ‫המזכירה שם מפתחת את הדלת. כן? כן? אנחנו מוזמנים לפרופסור דורס. אתם מוזמנים? איך קוראים לכם? ‫אני ממש בי זה, מה זה? ‫לא כתוב אצלי. גברת, מה שלא כתוב אצלך זה כלום. אנחנו מוזמנים, אם לא כתבת, אני לא אשם בזה, אבל אנחנו מוזמנים לפרוסדוס. מה זאת אומרת, אתם, אומרים, התחילה לצעוק עלינו. הפרוסדוס היה בחדר, ולא היה לו אף אחד שם. הוא שמע שבחוץ יש איזה דין, הוא פתח את הדלת. הוא ראה אותי, הוא אומר, מה יש פה? אמרתי לו, לא, פרוסדוס. אני שליח מיוחד, בא עכשיו מהרבי מלובביץ' אליך. ברגע שאני שמעתי שמדובר פה מישהו שהרבי מלובביץ' שלח, הבנתי שזה סיפור רציני מאוד. אני אישית לא הכרתי אותו אמנם, אבל מהעדים שקיבלתי מהחולים, שסיפרו לו על מעשי הנס שהרב עשה, חלק מזה בגלל הברכה שהרב נתן לחולים האלה, חלק מזה שהרב נתן ייעוץ טוב ונכון. למי כדאי לפנות ומי האדם המתאים והזכיר כמובן את שמי בנושאים מסוימים ולכן לא כעסתי שפרצו אליי ובהחלט הייתי מוכן לשבת ולשמוע והבנתי גם שבצדק היה צריך לעשות פה פעולה מהירה מאוד בשביל לעצור את התהליך הגידולי. הבחורה הזאת לא הגיעה בשלב הנכון לטיפול הרפואי, היא הגיעה לטיפול הרפואי בשלב המתקדם יותר. היו לה בלוטות נגועות בגידול והבחורה הזאת הגיעה אליי בעצם כבר דרך רופא אחר בישראל, וגם דרך הרב כמובן, אבל הרופא האחר בישראל אמר שאין מה לעשות, המקרה אבוד. בכל אופן, אני לא הרמתי ידיים וניתחתי את החולה, הוצאתי לה גם את הגידול הראשוני כמובן, וגם הוצאתי לה את כל הבולטות. ומה שנשאר לנו לעשות זה מה של... לקוות שהברכה של הרב תישא פרי. כי החלק הרפואי בזה נגמר, ‫ותקוות היו מאוד מאוד נמוכות וקלושות. הסיכוי שלה להבריא היה אולי פחות מ-10 אחוז, ‫למרות הניתוח שהיא עברה, מפני שאנחנו יודעים שהמחלה הזאת ממשיכה להתפשט, ואולי באמת הדבר היחידי ‫שיכול היה להציל אותה זה, ‫זה ברכה של רב גדול. ‫ולהפתעתנו, אחרי הרבה שנים, הגברת הבריאה לגמרי. המחלה לא חזרה, היא הקימה משפחה, המשיכה לחיות שנים רבות, ואני המשכתי להתפעל מהברכה של הרב, שכנראה שזה הדבר, נוסף לניתוח שעשיתי בברכתו, נוסף, זה הדבר היחידי שבעצם עזר לה לשרוד ולהקים משפחה.